שלום חברים, כאן רונן שמש, מקס סיריל נכסים. ברוכים הבאים לסיור הדמיה בדופלקס גג פינתי בשכונת רמת ישראל ביצרון. הדופלקס עוצב ותוכנן אדריכלית ברמה הגבוהה ביותר וכולל חצר פרטית וחניה צמודה. אנחנו מתחילים בקומה א', אגף המגורים והפנאי המשפחתי. בחלק התחתון יש לנו סוויטת הורים מפנקת במיוחד, הכוללת מסדרון ארונות בכניסה וחדר רחצה פרטי. בנוסף עוד 3 חדרי שינה, מתוכם אחד הוא ממ"ד, חדר רחצה מרכזי עם אמבטיה, שירותי אורחים נוספים ופינת כביסה. עכשיו נעלה לקומה ב', קומת הגג והאירוח. פה מחכה לכם חלל פתוח וממוזג עם סלון גג, פינת אוכל ומטבחון מאובזר. מפה יוצאים למרפסת גג ענקית בדק עץ עם פרגולה בנויה, פינת אוכל חיצונית, פינות ישיבה ואפילו אופציה לבריכה פרטית במרפסת. ההיתר אמור להתקבל בימים הקרובים, והחלק הכי טוב, התכנון האדריכלי גמיש לחלוטין וניתן להתאמה אישית מלאה לפי הצרכים שלכם. אבל הנה הטוויסט, כרגע הדירה היא דירת גג פינתית לדם המכבים, עם 3 כיווני אוויר, חניה וחצר פרטית. בואו נעשה סיור בנכס במצב הקיים. נכנסים לעול מרווח, מצד שמאל יש לנו מטבח גדול ובנפרד, חדר שינה גדול מרווח, חדר שינה פונה למרכז קהילתי על רחוב דם המכבים לכיוון מזרח, חדר שינה / עבודה, That's what he's got for you and me. Ronin spirit, praise his name. Maxi real estate properties. סלון גדול ומרווח מאוד, חלונות שלו פונים מהצד הזה לכיוון מזרח, מרכז קהילתי יוסי בנאי שלנו, מהצד השני הוא פונה לכיוון צפון. כיווני האוויר והאור שלנו בגדול הם צפון, דרום ומזרח. לפרטים נוספים ותיאום סיור בנכס, דברו איתי רונן שמש, מקס סיריל נכסים.